אני קראתי את הבדיחה הזאת כי אני מרגישה שאחרי כל כך הרבה שנים אנחנו מדברים על דברים ועל שיתוף, על להיות ביחד ולעשות כל הדברים שתמיד חלמנו עליהם, אנחנו בסוף צריכים לעשות משהו. ולא סתם רק לשבת פה אוכל ולדבר, אלא באמת לשנות את זה, ואני לא יודעת להשתף. לעשות. אנחנו צריכים ללכת למקום, לא יודע, עם פרות. רפת! נכון. כן. עם חדר אוכל. כולם אוכלים ביחד. רפת! אוכלים, זה טוב. מראה על הפרקים. כן, רפת! אני רואה את זה, מקום עם בית ילדים, עם מזכיר. עם הרבה דשא. עם ילדים רצים ברפת! רצים! ילדים רוצים. מחמצה. רצים! לול! רפת! החלום יכול להתגשם. אנחנו יכולים. מקום יפה! עם רפת! חדר אוכל. חדר אוכל. חבל שאין מקום כזה. חבל כן, חבל, חבל. טוב. בוא נלך למקדונלדס. יאללה.